למה השמיים בלילה נראים כמו שהם נראים? מה צריך לעשות כדי לראות אותם במיטבם? באיזה אופן הם זזים? מה משפיע על איך שנראה אותם, ואיפה השמש בכל הסיפור הזה? בפרק הזה נלמד בדיוק את זה. כולנו רואים בכל יום את השמש זורחת בבוקר, עולה ומגיעה לשיא הגובה שלה בצהרי היום, ואז יורדת ושוקעת בערב. רק אחרי שהשמש שוקעת, אנחנו מתחילים לראות את שאר הכוכבים. אבל למה בעצם רואים את שאר הכוכבים רק בלילה? זה קל, השמש מסנוורת. את אומרת את זה כל הזמן. טוב, זה נכון. השמש מסנוורת אותנו כשהיא בשמיים, ולכן רק כשהשמש נמצאת מתחת לקו האופק, נוכל לראות את שאר הכוכבים. אבל השמש היא לא הדבר היחיד שמפריע לנו לראות כוכבים. הדבר השני הוא אנחנו, או יותר נכון, האור שאנחנו מפיצים. אחרי שהשמש שוקעת, אנחנו מדליקים פנסי רחוב כדי להאיר את הרחובות בלילה. אבל התוצאה של זה היא שהאור הזה מתפזר לכל הכיוונים על ידי האטמוספירה שלנו, ומונע מאיתנו את החושך המוחלט שמומלץ לתצפית בכוכבים. התופעה הזאת נקראת זיהום אור, והיא דבר קריטי שמאוד משפיע על איך שנראה את השמיים בלילה. זיהום אור מונע מאיתנו לראות את כל הכוכבים החיוורים, ומחליש את האור של הכוכבים הבהירים. ככל שנתרחק יותר מהעיר המוארת, כך נוכל לראות יותר כוכבים ויותר טוב. למשל, זו תמונה שצילמתי מהמדבר. בקילומטר ה-101 בדרך לאילת. אפשר לראות בה שמיים שחורים, הרבה כוכבים חיוורים, וכמה כוכבים בהירים מאוד. לשם השוואה מתוך העיר, אותם הכוכבים בדיוק נראים ככה. קצת מבאס, אה? בנוסף, אם אתם רגילים להיות באזור עירוני, אתם כנראה רגילים לראות את העננים בלילה, מוארים על ידי אורות העיר. מהמדבר, לעומת זאת, כשיש עננים בלילה, הם שחורים לגמרי, כי אין מה שיעיר אותם מלמטה. אם נרצה לדעת איזה מקומות מומלצים יותר לתצפית כוכבים, נוכל להיעזר במפת זיהום אור כמו זאת. במפה אפשר לראות את האזורים היותר מוארים בצבע האדום, לעומת האזורים החשוכים, המומלצים יותר לתצפיות כוכבים, בצבע כחול כהה. תמיד כדאי לעיין במפה כזאת לפני שיוצאים לצפות בשמי הלילה, זה מאוד שימושי ועוזר למקסם את מה שאפשר להשיג מהתצפית. אבל בנוסף לכל זה, חשוב לזכור שאפילו הירח יכול לגרום לזיהום אור. כשהוא מלא, גם במקום הכי חשוך לא נוכל לקבל חושך אמיתי. זאת בדיוק הסיבה שבגללה נהוג לעשות תצפיות כוכבים כמה שיותר בסמוך לירח חדש, ששוקע ביחד עם השמש ולא מאיר את הלילה. באופן כללי, למי שלא עשה את זה עדיין, אני ממש ממליצה לצאת לתצפית כוכבים במדבר. במיוחד כאלה שמארגנת האגודה הישראלית לאסטרונומיה. אבל לצורך הסרטון הזה אני אחסוך לכם את הנסיעה בינתיים, ואראה לכם מה אפשר לראות בתצפית כזאת. ממקום מבודד במדבר, אפשר באמת לראות כמות אד אין ספור נקודות קטנטנות בבהירויות שונות שמקיפות אותנו מכל הכיוונים. עכשיו, המדע יודע להגיד לנו שכל כוכב שאנחנו רואים נמצא במרחק אחר מאיתנו, אבל כשאנחנו מסתכלים בעצמנו על הכוכבים, קשה לנו לראות את זה. מכיוון שבין כוכב לכוכב רואים רק את הריק של החלל, אין לנו שום נקודות ייחוס שיעזרו לנו לתפוס את השמיים בצורה תלת-ממדית כמו שהם באמת. למעשה, הרבה יותר קל להבין את השמיים ולעקוב אחרי הכוכבים, דווקא אם נתעלם לרגע מהתלת-ממדיות של החלל ונשתמש במודל שמתבסס על איך שאנחנו חווים את השמיים בפועל. וזה נראה ככה: כדור הארץ נמצא בתוך כדור ענק שמקיף אותו מכל הכיוונים. הכדור החיצוני הזה הוא כיפת השמיים שלנו. במודל הזה אנחנו נמצאים במרכז פשוט כי אנחנו הצופה. אנחנו חיים על כדור הארץ וזו נקודת המבט שלנו על היקום. כל הכוכבים נראים כאילו הם באותו המרחק מאיתנו ולכן הם מיוצגים כנקודות שפרוסות על שולי הפנימיים של הכיפה. במציאות הכוכבים כל כך רחוקים שהם לצורך העניין קבועים במקומם. הם לא זזים ותמיד נמצאים באותו המקום יחסית לכוכבים שסמוכים אליהם. בזכות זה שהם קבועים וצפויים, אפשר להיעזר בכוכבים בשביל לנווט. אבל את זה נלמד לעשות בפרק הבא. הכוכבים אמנם קבועים, אבל המודל הזה הוא לא סטטי כי כדור הארץ שלנו מסתובב. כדור הארץ מסתובב סביב צירור מזרחה, לכיוון הזה. אבל במודל שלנו אנחנו רוצים לייצג את היקום כמו שאנחנו רואים אותו בפועל. במציאות אנחנו לא רואים את כדור הארץ מסתובב, כי אנחנו נמצאים על כדור הארץ וזזים ביחד איתו. לכן מהזווית שלנו על פני כדור הארץ, זה נראה כאילו כיפת השמיים שלנו היא זו שמסתובבת סביבנו. היא מסתובבת סביב אותו הציר, ציר הסיבוב של כדור הארץ, אבל מסתובבת לכיוון השני, מערבה. אגב, כדאי לזכור שהפרדה לצפון ודרום, מזרח ומערב, היא יחסית לכדור הארץ, והיא רק בשביל הנוחות שלנו כבני אדם. אין באמת צפון ודרום אוניברסליים בשאר היקום. לכדור הארץ לוקחת יממה שלמה לסיים סיבוב סביב עצמו, ולכן זה גם הזמן שלוקח לכיפת השמיים לסיים סיבוב אחד סביבנו. 24 שעות זה די הרבה זמן לסיבוב אחד, אז קשה להבחין בתנועת השמיים בזמן אמת. לכן, למי שאין לו סבלנות, הדרך הכי נוחה לראות את תנועת השמיים היא סרטונים מסוג טיימלפס. בסרטון טיימלפס, הזמן שעובר בין צילום פריים אחד לזה שאחריו, הוא ארוך במיוחד, כך שהזמן בו עובר יותר מהר. אפשר כמובן לעשות טיימלאפס גם מתוך העיר, באזורים מזוהמי אור, אבל טיימלאפסים של כוכבים יוצאים יותר מרשימים כשרואים יותר כוכבים. בטיימלאפס הזה, שעשיתי מהמדבר, המצלמה חיכתה 15 שניות בין צילום פריים אחד לזה שאחריו, כך שניתן לראות יותר בקלות שלא רק השמש מטיילת בשמיים במהלך היום, גם שאר הכוכבים מטיילים בשמיים במהלך הלילה. עכשיו, אם במקום לנגן את הטיימלאפס שעשיתי כרגיל, אני אפעיל אפקט שבעצם מוסיף לכל פריים את הפריים שקדם לו, התנועה של הכוכבים ממש תצייר את המסלול שהם עושים בשמיים. זה מה שנקרא צילום מסלולי כוכבים, או סטארט ריילס באנגלית. צילום מסלולי כוכבים מאפשר לנו לראות יותר בבירור את הצורה של כיפת השמיים הכדורית, ובעיקר את קווי הרוחב שנמתחים עליה בעודה מסתובבת. הערה חשובה, מעכשיו בכל פעם שאני הולכת לדבר על התנועה של כיפת השמיים והכוכבים שמקשטים אותה, חשוב מאוד לזכור שמדובר בתנועה מדומה בלבד. השמיים לא באמת מסתובבים סביבנו. בסדר, הבנתי, התנועה של השמיים סביבנו היא תוצאה של סיבוב כדור הארץ סביב עצמו. את יכולה להמשיך. מצוין. אז בואו נסתכל על כמה סרטוני מסלולי כוכבים שצילמתי בתצפיות שונות, ונבין מהם איך אנחנו רואים את כיפת השמיים והתנועה שלה מכאן. אם נסתכל צפונה, נראה את הכוכבים מציירים העגלים. בעודם חגים סביב ציר הסיבוב של כדור הארץ. הם מסתובבים נגד כיוון השעון. והנקודה שהם מסתובבים סביבה, נקראת הקוטב השמימי הצפוני. הוא נקרא ככה כי הוא הקוטב הצפוני של כיפת השמיים שלנו, והוא הנקודה בכיפת השמיים שציר הסיבוב של כדור הארץ מצביע עליה. כמו שרואים בסרטון, ככל שכוכב מסוים יותר קרוב לקוטב השמימי הצפוני, ככה הוא זז יותר לאט, ועושה מסלול יותר קצר בשמיים במהלך הלילה. בהתאמה, ככל שכוכב מסוים יותר רחוק מהכתבים השמימיים, ככה הוא זז יותר מהר, ועושה מסלול יותר ארוך בשמיים במהלך הלילה. כלומר, קו הרוחב שכוכב מסוים נמצא בו על כיפת השמיים, קובע כמה מהר הוא יזוז. בישראל אנחנו רואים את הקוטב השמימי הצפוני, ישר מעל כיוון צפון, שזה הגיוני, והוא נמצא בגובה של כ-30 מעלות מעל האופק. בכיוון צפון נפנה ימינה, לכיוון מזרח, שם נוכל לראות את הכוכבים זורחים באלכסון. הכוכבים מצד שמאל הם הכוכבים הצפוניים יותר, שיציירו קווים קצרים ומעוגלים יותר. ולעומתם, הכוכבים שזורחים בדיוק במזרח, יציירו את הקווים הארוכים והישרים ביותר. זה כי הם נמצאים הכי רחוק שכוכב יכול להיות משני הכתבים השמימיים שזה אומר קו המשווה השמימי כמו שאפשר לראות, קו המשווה השמימי מגיע לגובה של 60 מעלות מעל האופק אצלנו בישראל. מהמזרח נעקוב אחרי קו המשווה השמימי ימינה, כלומר נפנה לכיוון דרום ונראה איך הוא ממשיך למעלה. 60 מעלות זה כל כך גבוה שהאופק לא נכנס לי בפריים. כמו שאמרנו, הכוכבים שעל קו המשווה השמימי עושים קווים ארוכים וישרים, וככל שנסתכל יותר למטה, לכיוון האופק, נראה את הכוכבים עושים מסלולים יותר קצרים ומעוגלים בשמיים. הם זורחים, עושים קשת נמוכה בשמיים, הפעם עם כיוון השעון, ושוקעים. יותר דרומה מזה לא נוכל להסתכל. את הקוטב השמימי הדרומי אנחנו לא יכולים לראות מישראל, כי כדור הארץ תמיד יסתיר לנו אותו, והוא תמיד יהיה מתחת לקו האופק. אם נמשיך את הסיבוב שלנו ימינה, נפנה כלפי מערב. ונראית תמונה מאוד דומה למה שראינו במזרח. הכוכבים שבסמוך לקו המשווה השמימי שוקעים בקווים אלכסוניים ישרים בדיוק למערב, כשהכוכבים שיותר קרובים לכתבים עושים מסלולים קצרים ומעוגלים יותר. קו המשווה השמימי יורד בדיוק למערב, בזווית של 60 מעלות מעל האופק. עכשיו כשהבנו איך אנחנו רואים את התנועה של כיפת השמיים מישראל, בואו נבין רגע למה זה ככה. זהירות, קצת גיאומטריה, אבל נעבור את זה ביחד. זה כדור הארץ מהפרופיל. מעל הקוטב הצפוני נמצא הקוטב השמימי הצפוני, ומעל הקוטב הדרומי נמצא הקוטב השמימי הדרומי. את השמיים חוצה קו המשווה השמימי, שנמצא ישר מעל קו המשווה של כדור הארץ. שני הקווים האלה אנכיים זה לזה, כלומר הזוויות ביניהם הן 90 מעלות. אנחנו נמצאים כאן, בישראל, שנמצאת בסביבות קו רוחב 30 מעלות, צפונית לקו המשווה. אם נשלים את הזווית הזאת לכיוון הקוטב הצפוני, 90 פחות 30 זה 60. נראה שאנחנו נמצאים 60 מעלות דרומית לקוטב הצפוני. הקו שמונח לקו הרוחב שלנו הוא קו האופק שלנו. כל מה שמעליו זה מה שאנחנו רואים בשמיים, וכל מה שמתחתיו מוסתר על ידי כדור הארץ עצמו. בכל רגע נתון אנחנו רואים רק חצי מכיפת השמיים. אם נשלים את הזוויות לכיוון האופק, נראה שמישראל, הקוטב השמימי הצפוני נמצא 30 מעלות מעל האופק לכיוון צפון, וקו המשווה השמימי נמצא 60 מעלות מעל האופק לכיוון דרום. באופן לא מפתיע, זה בדיוק מה שראינו בתצפיות. בסך הכל, במהלך השנה, אפשר לראות מישראל את כל החצי הצפוני של כיפת השמיים, אבל גם את רוב השמיים הדרומיים. רגע, מה זאת אומרת במהלך השנה? זה משהו שמשתנה? כן, אי אפשר לראות את כל הכוכבים כל לילה. נגיד שכדור הארץ נמצא כאן, במסלול שלא סביב השמש. בצד הזה, שפונה כלפי השמש, יש יום, ואי אפשר לראות עוד כוכבים. בצד השני, יש לילה, ואפשר לראות את הכוכבים שנמצאים כאן. את הכוכבים שנמצאים כאן, אי אפשר לראות, כי הם נמצאים מאחורי השמש, וכשהם נמצאים בשמיים, גם השמש נמצאת. כדור הארץ מקיף את השמש, שזה אומר שבכל יום, כדור הארץ נמצא בנקודה אחרת במסלולו סביבה. זה אומר שבכל לילה, הצד המוצל של כדור הארץ, כלומר הצד שרואה את הכוכבים, פונה כלפי אזור אחר בכיפת השמיים. מילה לאחד ללילה שאחריו, השינוי יהיה מאוד מינורי, אבל במהלך שנה אחת, נוכל לראות בלילה פלחים שונים של כיפת השמיים. לשם הנוחות נהוג לחלק את שמי הלילה לפי ארבע העונות קיץ, סתיו, חורף ואביב. כך שלכל עונה יש כמה כוכבים בולטים שמאפיינים את שמי הלילה שלה. זה אומר שבעונה מסוימת אי אפשר לראות כוכבים של עונות אחרות? דווקא לא. מה שהופך כוכבים מסוימים לכוכבים שמאפיינים עונה מסוימת זה העובדה שבאותה העונה הם מופיעים בכיוון מזרח אחרי שקיעת השמש. בעונת החורף למשל, הכוכבים הבולטים שמאפיינים את שמי החורף יראו בשעת ערב נוחה בכיוון מזרח. אבל מי שימשיך לצפות בשמיים במשך שעות לתוך הלילה, יוכל לראות בהדרגה גם את כוכבי האביב שיזרחו, ולפני זריחת השמש אפילו חלק מכוכבי הקיץ. ואז תבוא השמש ותהרוס לנו את התצפית. רגע, איפה בעצם השמש נמצאת במודל של כיפת השמיים הזאת? שאלה מצוינת. אז כמו שאמרנו, הנקודות על כיפת השמיים הם הכוכבים שכל כך רחוקים מאיתנו, שהם נראים כאילו הם לא זזים. לעומתם, השמש יחסית קרובה אלינו במונחים אסטרונומיים. היא אמנם לא זזה הרבה יחסית לכוכבים שבסביבתה, אבל אנחנו, שמקיפים אותה, דווקא כן. השינוי הזה, בזווית ההסתכלות שלנו על השמש, גורם לה לנוע יחסית לשאר הכוכבים שמאחוריה. מהסיבה הזאת, השמש נמצאת איתנו בתוך כיפת השמיים, אבל היא לא קבועה במקומה כמו שאר הכוכבים. בואו נעשה זום-אאוט לרגע. את השמש מקיפים כדור הארץ, שבעה כוכבי לכת נוספים, ועוד כל מיני גופים קטנים שאולי נדבר עליהם בפרקים אחרים. בקירוב טוב, כל מסלולי ההקפה האלה נמצאים ממש על אותו המישור, שקיבל את השם מישור המילקה. לא, אין לו קשר למילקי, ולא, זה אפילו לא קשור לשביל החלב. הכוונה היא מילקה מלשון ליקוי. באנגלית למשל הוא נקרא האקליפטיק מלשון אקליפס. וידוי קטן, בדגם הזה הטעיתי אתכם קצת. כדור הארץ לא מקיף את השמש במאונח לציר הסיבוב שלו, אלא בזווית. זאת הסיבה שגלובוסים כמו זה תמיד מורכבים בזווית של 23.5 מעלות. זאת זווית הנטייה בין המישור שבו כדור הארץ מקיף את השמש, מישור המלכה, לבין ציר הסיבוב שלו סביב עצמו. מנקודת המבט שלנו על כדור הארץ, מישור המלכה הוא מעגל משלו, שמסומן על גבי כיפת השמיים, עליו נעה השמש במהלך השנה. בכל יום, כדור הארץ נמצא בנקודה אחרת במסלולו סביב השמש. זה אומר שבכל יום, השמש נמצאת במיקום אחר על מישור המלכה. לכדור הארץ לוקחת שנה להשלים הקפה סביב השמש. ולכן על כיפת השמיים לוקחת לשמש שנה אחת להשלים הקפה ולחזור לנקודה שבה התחילה. בגלל הנטייה בין מישור המילכה לציר הסיבוב של כדור הארץ, גם בין מישור המילכה וקו המשווה השמימי יש נטייה של 23.5 מעלות. זה אומר שבאזורים מסוימים של כיפת השמיים, מישור המילכה עובר צפונית לקו המשווה השמימי, ובאזורים אחרים הוא עובר דרומית לקו המשווה השמימי. סליחה, אבל מה הביג דיל? זה כולה 23 מעלות, זה אפילו לא 30. כן, לכאורה הזווית לא מאוד גדולה או מרשימה אבל הזווית הזאת עושה את כל ההבדל בין עונות השנה השונות. בימי הקיץ, השמש נמצאת באזור של מישור המלכה שעולה צפונית יותר מקו המשווה השמימי. היא נמצאת בשמיים יותר זמן, ומגיעה לגובה יותר גבוה. ולכן, מחממת אותנו יותר, וגורמת למזג האוויר הקיצי. בימי החורף, השמש נמצאת באזור של מישור המלכה שיורד דרומית מקו המשווה השמימי. היא נמצאת בשמיים מעט זמן ומגיעה לגובה נמוך, ולכן מחממת אותנו פחות וגורמת למזג האוויר החורפי. כשהשמש נמצאת באחת משתי נקודות החיתוך בין קו המשווה השמימי ומישור המלקה מציינים אצלנו את ימי השוויון. יום שוויון האביב, או יום שוויון הסתיו. בימים האלה, ורק בימים האלה, השמש מטיילת בשמיים ממש על קו המשווה השמימי. זה אומר שרק בימי השוויון, השמש זורחת בדיוק במזרח, ושוקעת בדיוק במערב. והנה עוד עובדה נחמדה. כשהשמש נמצאת על קו המשווה השמימי, אמרנו הרי שהכוכבים שעליו זזים הכי מהר. זה אומר שבימי השוויון, השמש זזה הכי מהר, יחסית לכל יום אחר בשנה. לסיכום, אני מקווה שבסרטון הזה הצלחתי לעזור לכם להבין קצת יותר טוב למה ואיך השמיים שלנו נראים כמו שהם נראים. בסרטון הבא נכיר את אחד הכוכבים הכי חשובים בשמיים. עד אז, צפייה נעימה, ותודה על הצפייה.